מתאים לי עכשיו איזה פילינג עצות בספה. דבר, שנפנק את עצמנו קצת? נראה לך? לא הספקתי אפילו שליש מהמחזה הדפוק הזה. מה, זה כזה ארוך? מה, לא התחלת אפילו? לא, את לא נורמלית. את מדברת איתי על פילינג? טוב, בסדר, שלי, תרגיעי, ברק על זה מהבוקר. ברק המורה הפרטי? הוא כותב לך את העבודה? הגענו למסקנה שהכי פשוט לתת לו לעשות את זה לבד, בלי שאני סתם אעמוד לו על הראש. לא, את גאונה. אני שונאת אותך. היי. ראיתי שאתם בשיחה, לא רציתי להפריע. למה אתה לא מתפעל לי מהחיים? הכנתי לנו רשימה עם כל מיני אופציות. אופציות למה? לדייט שלנו. איזה דייט? הדייט שהבטחת לי אתמול שהיינו בשירותים, את זוכרת? תגיד, באמת נראה לך שאני אצא איתך לדייט? הבטחת. אמרתי שאני אחשוב על זה. נו, אז תחשבי. אבל בראש נקי, פתוח. אוקיי, אני חושבת. לא. ותרגיע עם האפטר שייב.